השיחה הזאת מיועדת לבעלי תשובה. לחזור בתשובה, כמו כל תהליך בתוך עולם התורה, הוא איתי והדרגתי. הגאון במשלי אומר שגם זאת אוהבת השם, לא רק מי שנופל, אלא גם מי שעולה למדרגות יותר מדי גבוהות ממנו ונופל מהם אחר כך, תואבת השם. אדם שניצות התשובה נאור בליבו, במקומו, באשר הוא שם, יתחיל לבנות את חיי התורה שלו. לא יעשה קפיצות מי אל. עוברים לירושלים, עוברים לבני ברק, חיים בחברה כזאת, עושים חברה כזאת. לא. מהמקום שבו אתה נמצא, באשר הוא שם, תתחיל לבנות את חיי התורה שלך. ותיתן זמן לכל שלב. תתחיל בשיעורי תורה. אם אתה עושה את זה בדרך הזאת, אתה מקבל תורה, הראש שלך משתנה בפרופורציות של היחס בין מה שאתה עושה לבין מה שאתה באמת רוצה לעשות, ואתה מתחיל לשנות טיפה גם את העיסוק. אני לא חייב לעבוד 10 שעות ביממה, אני יכול לעבוד גם 8 שעות ביממה. אני ארוויח גם, אולי קצת פחות, אולי לא, או אפילו יותר, לא יודע, אבל בוא, אני אוריד שעה. וכן על הדרך הזה. אני לא אשנה ואלך עכשיו להתפלל שם בבני ברק ובירושלים. אני אחפש לבית כנסת הקרוב אליי, שבית כנסת הגון, וזה עם יראי שמיים, ודאי, עם רב לפחות יראי שמיים. אני אשאל אותו הלכות לאט, במקום שבו אני נמצא. כשאני אבנה את עצמי, ואני ארצה להתקדם הלאה, אני אעשה את זה תמיד בשלב ועוד שלב ועוד שלב. ודאי שהתכלית של כל נשמה יהודית היא לשאוף ולהגיע אל השפיץ, אל הסוף, אל התכלית עצמה, שהיא דבקות גמורה, מושלמת בתורת השם, שזה האפשרות היחידה להידבק בו יתברך. קודש הבריר ובהוריית וישראל חד. כן, להגיע לאותו קו אחד שהביתי השם לנגדי תמיד כמיד הלמות. איך אני יכול לעשות בצורה הכי? מי כותב את זה? מאיפה הגיע הסעיף הראשון שלך נרוך? לשבי השם נגדי תמיד, מהרמב״ם. למד במסירות נפש מוחלטת, אחיו החזיק אותו. אחיו החזיק אותו, ואחיו היה לו זכות עצומה ואדירה וגדולה של החזקת תורה. גידל את משה בן מימון, ממשה עד משה, לא קם כמשה. אחיו הפסיד את הונו, את ספינותיו טבעו בים. אז הרמב״ם, ששבי השם נגדי תמיד, קיים מה שאמרתי בשיחה קודמת, בכל דרכיה דאהו, וגם עסק בעוד עניינים שהיה צריך לעסוק בהם, לפרנסתו, ובכל דרכי הדעהו, גם שם ידע את השם, בעבודת הרפואה, בעבודה, בכל מה שהוא עשה, היה רופא של מלך מצרים, וכן כל מי שנעשה ליבו אותו, לעמוד לפני השם, לעובדו, לדעת את השם, ללכת ברכה, והרי להתקדש קודש קודשים. ודאי, זה התכלית שלנו, איך להגיע לשם לאט לאט, לא לקבל עוד הפעם דימויים חיצוניים חברתיים. יש בזה יצר הרע מאוד נסתר. אני חזרתי בתשובה, אני חרדי, אני הולך לכולל, אני עזב את העבודה. יש בזה התחמקות מנטילת אחריות. אתה חייב למנות את החיים שלך על פי רצון השם, מן המקום שבו אתה נמצא, ולא רק בעלי תשובה. גם אני היום, אחרי 40 שנה שבורם מחזיר אותנו בתשובה, את רעייתי ואותי, וגם כל יהודי בכל רגע ורגע. מה פירוש? פה אני עכשיו נמצא היום. איך אני מכאן מתקדם עוד מילימטר? איך מפה אני פותח עוד פתח? שאלת הרב שטיינמן. יום אחד באתי ואמרתי, צערי, לא, אני מספיק קירת כל גדולי ישראל. אמרתי קצת בלשון הלצה, אני לא רוצה לעשות מה שהרב אומר, אז הוא ירים את עיניו אליי. אני רוצה לעשות מה שהרב עושה. אני רוצה ללמוד כל היום תואר כולה. הוא אומר, תהיה עריק. מה זה עריק? את רואה? לא. אם התפקיד שלך הוא לדבר אל בעלי תשובה, או לנסוע לארצות הברית של אמריקה, כי אתה מביא כסף באמת לדבר הזה והזה, או גם באותה אמריקה שאתה עושה לאמריקה, לדבר עם ישראלים באמריקה, ואתה לא לומד אז תורה, אתה מנצל גם את הכישרונות שלך, ואת היכולת שלך, ואת הבדיחות שלך, אתה אומר ואתה מעביר ערב שהוא גם עם בדיחות וגם עם הנסות כדי למשוך את הלב, ואני עושה את הדברים בצורה מתוכננת, וזה התפקיד שלך, אז אתה עריק אם לא תעשה את זה.
ולא רק מי שבורח מהצבא הוא עריק. גם מי שבורח מהתותחנים לטנקים, או מהטנקים למודיעין. אם זה התפקיד שלך, זה התפקיד שלך. ואני מדבר על צבא השם. נתתי רק דוגמה. אז אתה עובד השם, ולא עובד דימויים חברתיים, ולא בא בטענות על החרדים. אתה בונה את החיים שלך על פי היכולות שבהם אתה נמצא. יש חיידרים ותלמודי תורה מעולים ומצוינים, לא מהחרדים הממוסדים. לא, אני צריך להיכנס לחיידר הממוסד של החרדים, האברכים ההם שהולכים עם הפאות מאחורי האוזניים, והם כאלה, שם אני רוצה להיות. זה דימוי חברתי. על מה אתה, מה אתה מטפס על עצים שהם לא שייכים לך בכלל? יש חיידרים, יש תלמודי תורה מעולים ומצוינים. אתם חושבים באמת שאין בעיות בחיידר ההוא של האברכים וכו'? טעות חמורה. טעות חמורה מאוד מאוד. בעיות בכל מקום יש. ואם אתה תשגיח על הילד שלך בכל חיידר שהוא נמצא, בכל תלמוד תורה שהוא נמצא, לא יעזור כלום. אתה לא יכול להגיד, שלחת לו לחיידר הכי טוב, לתלמוד תורה הכי טוב, אני פטור, אני יכול לשאול. לא, אתה חייב לראות יום יום את הבן שלך. ויום יום להיות איתו. ויום יום ללמוד איתו. ויום יום לראות ולשמוע אותו טוב טוב. מה מעיק לו, מה מציק לו, בכל מקום. איזה חבר הוא מתחבר? בחיידר הכי טוב, בתלמוד תורה הכי טוב. הוא מתחבר שהיו ילד, שהילד הזה מכניס לו פתאום איזה רעיון, אתה אומר, מאיפה זה בא לך? מאיפה בא לך לראש הרעיון הזה? מי אמר לך? לא כמו שאני עושה את זה עכשיו, מאיפה בא לך? בעדינות ובאהבה. יפה, מה לדלות ממנו? ולתפוס בעצם מאיפה הוא קיבל את זה? ולמנוע את המגע שלו עם ילד כזה או אחר, גם בתלמוד תורה הכי טוב. אז לא לטפס על עצים, ולחפש את האפשרות שעומדות לפניי במקום שבו אני נמצא. ואז הוא יישר רוחותיך. אתה תתחבר על דיבורך בכל מקום שנמצא ותתפלל השם, תן לי הבורא עולם את הפתרון מן המקום הזה. ואז כל הילדים שלי למדו בכל מיני ישיבות, אף אחד לא החזיק מעמד. אז מה אתם חושב שעשיתי? והיה לי בדיוק מקרה כזה. בן אחד שלי צצה לבוא אחד מישיבה מאוד חשובה. הוא הצליח להגיע לישיבה חשובה, היה מוכשר וכו'. אמר, אבא, אתה רוצה שימשיך לשחק אותה, לבלף אותה? אמרתי לו, מה פירוש? הוא אמר, אני פה מרמה, אני לא לומד ברצינות. כשראש ישיבה נכנס, אני מכניס את הראש ככה ועושה ככה, כאילו אני לומד. באמת הוא לא לומד. אמרתי, מה האלטרנטיב? הוא אומר, לא יודע. אז מה אתה רוצה לעשות? הוא אומר, לא יודע, לצאת מכאן קודם כל, להישאר או לצאת? אמרתי לו, ואם תישאר, אז מה יקרה? הוא אומר, לא יודע, אולי יום אחד אני אדבק, אולי יום אחד אני אתחבר. בינתיים אני סתם מרמה. ואם תצא מה יקרה אם הוא לא יודע, אז אני יכול לשאול אותך, אתה אבא שלי. מה הייתם אומרים? אם הייתי ככה באמת ממוסד, תשאר, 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 תשאר בישיבה, יהיה בסדר, יהיה בסדר, תשאר בישיבה, לא נורא, שחק אותה וכו'. יכול להיות זה גם דרך. אבל אני, ברוך השם, משתבח שמו, אבל אתה תצא. כי אני פחדתי שהוא יגדל בלופר, רמאי. הוא ישחק אותה, אני חרדי. וישחק אותה תמיד חכם. והוא ידע לפלפל מפה ומשם וכו'. ובעצם הפעם לא התחבר לתורה. הפעם לא התחבר לקדוש ברוך הוא. אבל תצא. הוא יצא. בסוף הגיע לישיבה שבעלי תשובה. אני לא עושה חשבון, לא עשיתי חשבון. מה יגידו, מה לא יגידו, אני, גם אנחנו שמחפשים היום כלורים, השידוכים, החברה החרדית מקבלת אתכם. מי מקבל אותם? מה זה הם מקבלים אותנו? אני מקבל אותם? לא שאני לא מקבל אותם, אני חי בתוך עמי, אני חי יושב בתוך עולם חרדי גמור, עם הצדיקים הכי גדולים בעולם שראיתי, בעולם החרדי. אבל מה שייך שאני אתן את הבן שלי לבת שלו, זה שני עולמות. חיים אחרת, מדברים אחרת, עובדי השם. הוא עובד את השם כמו שהוא גדל, אני עובד את השם כמו שאני גדלתי. אצלנו כל הקלות, כל החתנים, בעלי תשובה. ובחיים לא הייתי מעלה בדעתי יותר טובים מהם. הכי טובים, הם מדברים באותה לשון, באותה שפה. אז מה המקום שבו אתה נמצא? בלי דימויים חברתיים. ולקחת, לקבל אחריות בכל צעד. גם כל מה שאני אמרתי, הרב שח אמר. זה חצי כדור שלך. בפורש הוא אמר את זה, מה אתה רץ? מה אתה קופץ? אלו, לאט לאט. איפה אתה נמצא? אל תצא מהמקום שאתה נמצא. אל תעזוב את העבודה שלך. לאט, אתה רוצה? כן. בוודאי. כן, אתה רוצה להיות, אתה רוצה, כן, בוא, בוא. אבל לאט, ותתקדם. ואל תהרוס
תשבור את הכלים, ואז אתה מחליט לעבור למקום, אז תדבוק איזה מקום, ובאיזה מקום, איזה שכונה, ואיפה אתה הולך, ולאו דווקא השכונה, כל שכונה מדהימה, שמתאים לך, מתאים לאשתך, לפעמים אישה מכירה חנוכה, היא חנוכה, למה? כי החברה והמקום והזה לא מתאימים לה, לא, אין איזה הסבר הגיוני, זה פסיכולוג, נכון, אני לא אוהב את המילה פסיכולוג, אז זה משהו קשור במידות הנפש, כן, מידות הנפש גם צריך לחשב בהם. כל הקטעים האלה שאני מוסר כאן באתר הזה, הם כדי למקד את תשומת הלב של אנשים בעלי תשובה, שרוצים לקבל איזשהו ייעוץ והדרכה בדרך התשובה שלהם. והאתר הזה מפרסם גם כתובת, או טלפון, או מייל, לא יודע בדיוק מה, שאפשר להתקשר עם הרב דן טיומקין, עם הרב אופר גיסין. שני אנשים האלה הם שניהם בעלי תשובה, והם ישמחו ורוצים, מרגישים את המועקה ואת המצוקה של הרבה בעלי תשובה, ושנובעת הרבה פעמים מטעויות יסודיות ביותר, שנגעתי בכמה מהם פה בקטעים שדיברתי עליהם, אז נא להתקשר למספר הזה, או דרך האתר הזה, או לכתובת כזאת וכזאת, והם בונים עכשיו את המרכז הזה, שבו הם ינסו לתת מענה לבעיות מיוחדות לבעלי תשובה, אז נא לפנות ולענות, וכבר יצליח את מעשינו, אמן, ינועם אדוינו, אלוהינו מעשה ידינו כל עלינו, מעשה ידינו כל עינינו, אמן כן יהי רצון.